הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של הבחירה החופשית. והבחירה החופשית זאת אחת השאלות שהכי מעסיקות את בני האדם בעולם, לנסות להבין את גבולות הבחירה שלהם. האם יש לי בחירה חופשית על הכל? האם אין לי בחירה חופשית על שום דבר? על מה יש בחירה חופשית? על מה אין בחירה חופשית? וכאשר מנסים למצוא תשובה לשאלה אם יש, אם אין בחירה חופשית, צריך קודם כל לנסות להבין טוב יותר את עניין הבחירה, מהי אותה בחירה, ואז ננסה להבין האם יש בחירה או אין בחירה. והפעם ניתן איזה נקודת מבט להתבוננות על עניין הבחירה החופשית, שבאמצעות זה האדם יכול אחר כך להתבונן ולנסות להבין האם באמת יש לי בחירה חופשית, האם אין לי בחירה חופשית, ואם כן אז על מה, ואם לא אז, אז מה, מה עושים אז וכו' וכו'. ומי שיתבונן על עניין הבחירה החופשית יראה שקודם כל צריך לנתח מהי מהותה של בחירה חופשית, ונסביר את העניין. נניח לדוגמה שבן אדם מרים את היד, האם יש לו בחירה חופשית להרים את היד? תלוי. יכול להיות מצב יכול להיות שהוא רצה להרים את היד, ואז אנחנו נגיד הוא בחר להרים את היד, ויכול להיות שהרימו לו את היד נגד רצונו, ואז נגיד הוא לא בחר להרים את היד. זאת אומרת בעצם שבחירה חופשית היא תלויה, מה שנקרא אצל בני האדם בחירה חופשית, היא תלויה בלפחות בשני רגעים בציר הזמן. מה זאת אומרת בשני רגעים בציר הזמן? זאת אומרת שאם כל העולם כולו היה קיים רק רגע אחד, זאת אומרת אם ניקח את כל הרגעים של ציר הזמן, ניקח את כל רצף האירועים, הרי מה זה בחירה? יש לנו רצף אירועים, ואז הבן אדם עושה איזה משהו, הוא אומר את זה אני בחרתי, את זה אני לא בחרתי, את זה בחרתי, את זה לא בחרתי. עכשיו ניקח לדוגמה מתוך כל רצף האירועים של כל ציר הזמן, רק רגע אחד. רגע אחד, נסתכל על רגע אחד. נקפיא תמונת מצב של רגע אחת עם כל מה שכלול בה, ונשאל שאלה. האם בן אדם יכול להבדיל מה נעשה מתוך בחירה חופשית ומה לא נעשה מתוך בחירה חופשית? נגיד לדוגמה, נגיד שניקח תמונה של בן אדם שומרים את היד ונראה מישהו שמחזיק לו את היד. האם אנחנו יכולים לדעת האם האדם הזה בחר שירימו לו את היד או שירימו לו את היד נגד רצונו? האם אפשר להבדיל ברמת תמונה אחת, ברמת רגע אחד, האם אפשר להבדיל בין דברים שיש בהם בחירה לבין דברים שאין בהם בחירה? אי אפשר להבדיל. בחירה חופשית קיימת כאשר יש יותר מרגע אחד של מציאות. כאשר ברגע אחד של מציאות יש מצב שבו האדם רוצה את הדבר, וברגע השני האדם עושה את הדבר, אז האדם אומר אני חווה בחירה. מה זאת אומרת? מה בעצם אני בא לומר כאן? אני בא לומר כאן שבחירה חופשית היא חוויה. היא חוויה סובייקטיבית של האדם שבה הוא מתאר רצף אירועים שהתרחשו לו. זאת אומרת, כאשר האדם חווה ברגע X כלשהו, חווה רצון לעשות דבר כלשהו, וברגע השני הוא חווה מציאות שבה הוא עשה את הדבר הזה, אז הוא אומר, אני רציתי, אני בחרתי לעשות את הדבר. אבל אם האדם חווה שהוא רוצה לעשות משהו, וקורה דבר נגד רצונו, אז הוא אומר, אני לא בחרתי את הדבר הזה, זה קרה נגד רצוני. אבל כאשר האדם עושה איזה משהו והוא אומר אני רציתי את הדבר הזה, אני בחרתי אותו, בעצם הבחירה היא לא דבר שמתרחש באותו רגע שבו נעשתה הפעולה. הבחירה היא מתארת את מה שהרגשת לפני שנעשתה הפעולה. זאת אומרת, שני אנשים יכולים לעשות את אותו דבר, אחד יגיד אני בחרתי, אחד יגיד אני לא בחרתי. במה זה תלוי? במה שקרה לפני הפעולה. אם לפני הפעולה רצית לעשות את הפעולה, אז בחרת אותה. אם לפני הפעולה לא רצית לעשות את הפעולה, אז לא בחרת אותה. זאת אומרת שהבחירה החופשית, מי שיתבונן על זה כהווייתו, דברים כהווייתם, הוא יראה שהבחירה החופשית היא תחושה, היא תחושה סובייקטיבית של האדם, שבה הוא מתאר את רצף האירועים שלו. ועכשיו נסביר את העניין הזה יותר. התודעה של האדם כל רגע ורגע היא חווה דבר חדש. האדם לדוגמה חווה שהוא קיים, האדם חווה שהוא רוצה. אני אוסיף עוד דבר, האדם חווה שהוא עושה. בן אדם לדוגמה שחולם חלום בלילה, הוא לא צריך לעשות שום דבר כדי לחוות שהוא עשה. הוא יכול לעשות דברים שלמים בלי לעשות אותם בפועל. התודעה של האדם חוותה עשייה, האדם חווה שהוא עושה משהו. גם כאשר האדם עושה, ממש עושה, לוקח, מוזיז את היד, לא משנה, עושה כל פעולה, מכניס את היד לאש, לא משנה, כל פעולה, זה הכל חוויות שהאדם חווה, התודעה של האדם חווה. עכשיו, ברגע שהאדם חווה שהוא עשה איזה משהו, אם הוא חווה את זה
מתוך חוויה של לפני כן רציתי לעשות את זה, אז הוא חווה, אני בחרתי לעשות את זה. אבל אם הוא חווה שאני עשיתי את הדבר הזה נגד רצוני, כי לא רציתי ברגע הקודם לעשות אותו, אז הוא חווה שבעצם הוא לא בחר לעשות את הדבר הזה. מה שבעצם אני בא לומר, שהבחירה היא לא דבר שהוא באמת קיים. מה אני בא לומר? הבחירה היא לא דבר שהוא באמת קיים, באמת קיים. גם חוסר בחירה זה לא דבר שהוא באמת קיים. זאת אומרת, אני לא אומר שאין בחירה, ואני לא אומר שיש בחירה. אני אומר שהמושג בחירה חופשית הוא רק מה שנקרא אצל בני האדם בחירה חופשית, כי יכול להיות שיש בחירה חופשית ברמה אחרת. אבל המושג, מה שנקרא אצל בני אדם בחירה חופשית, הוא דבר שהוא לא באמת קיים, כי הוא רק תיאור של תהליכים. זאת אומרת, יכול להיות, לדוגמה, שהאדם רוצה לעשות משהו, והאדם עושה את הדבר הזה, אבל יכול להיות ששני הדברים לא תלויים באדם. לדוגמה, יכול להיות שמשהו שותה לאדם את הרצון, ומשהו שותה לאדם את התחושה ואת המחשבה שהוא עושה את הדבר הזה, או לדוגמה, שמשהו גורם לאדם לרצות, ומשהו גורם לאדם לעשות, ובגלל שהאדם חווה שלפני כן הוא רצה, אז הוא אומר אני בחרתי. משל למה הדבר דומה? מחר לצורך העניין ימציאו רובוטים שיש להם רגשות. דהיינו, האדם יוכל לשלוט בתחושות של הרובוט. עכשיו, יבוא המפעיל של הרובוט ויגרום לרובוט לרצות משהו, לחוות רצון לעשות משהו. אחרי שהוא יגרום לו לחוות רצון לעשות את זה, נגיד רצון להרים את היד. ואחר כך יבוא המפעיל של הרובוט, ילחץ על הכפתור, יגיד לרובוט, רובוט תרים את היד, הרובוט תרים את היד. מה הרובוט יגיד? הרובוט יגיד, אני בחרתי להרים את היד. ואם לעומת זאת, לדוגמה, יבוא המפעיל של הרובוט וישתול לו תחושה שהוא לא רוצה להרים את היד, ואחר כך הוא ילחץ לו בכפתור, תרים את היד, והוא ירים את היד, יגיד, יחווה הרובוט, אני לא בחרתי להרים את היד. אבל מצד האמת, האם הרובוט בחר או לא בחר? זה בכלל לא תלוי ברובוט, כי זה שהוא רצה להרים את היד, זה לא היה תלוי בו, וזה שהוא הרים את היד, זה לא היה תלוי בו. עכשיו, אם אנחנו ניקח את זה לגבי האדם, הבחירה היא לא יותר מאשר תיאור של רצף אירועים. זאת אומרת, כאשר האדם חווה ברגע X, ברגע מסוים, חווה אני רוצה, וברגע הבא הוא חווה שהוא עשה דבר שתלוי בו, ואז הוא גם מקשר. זאת אומרת, גם צריך להיות קשר של סיבת הוצאה. לדוגמה, האדם יכול לרצות לפגוש מישהו, ואז הוא יפגוש אותו. הוא לא יגיד אני בחרתי. זאת אומרת, למרות שהוא רצה לפגוש אותו, ולמרות שהוא פגש אותו, עדיין הוא לא יגיד אני בחרתי, כי אין אצל האדם בחוויה שלו, הוא לא חווה את הקשר סיבת הוצאה בין הרצון שלו לבין מה שקרה. אבל כאשר יש ברגע מסוים חוויה של רצון שיקרה משהו, וברגע השני יש את המשהו הזה שקורה, והאדם חווה קשר של סיבת הוצאה, הוא חווה שהדבר הזה קרה בגלל הרגע הקודם, אז האדם אומר, אני בחרתי את הדבר הזה, כי אני גם רציתי אותו, והוא גם קרה בגללי, אז במילה, אני בחרתי את הדבר. אבל, איפה האבל? האבל שאדם צריך להתבונן על האמת. האם מצד האמת יש קשר שתלוי בך בין שני הרגעים האלה? יכול להיות שהרגע הזה הוא מציאות בפני עצמה, והרגע הזה הוא מציאות בפני עצמה, וכל המנגנון של הסיבתיות שאתה חושב שזה קרה בגלל זה, יכול להיות שזה בכלל שניהם עבורו בגללך. זאת אומרת, יכול להיות שזה שאתה פגשת מישהו, זה שהרמת את היד, זה לא בגלל שרצית קודם. יכול להיות שאתה רצית להרים את היד, זה אירוע אחד, וזה שהרמת את היד זה אירוע שני, אבל שניהם בכלל לא קשורים אליך. יכול להיות ששניהם קרו במקור חיצוני. עכשיו, יכול להיות שגם שניהם קרו בגללך. יכול להיות שאת שניהם אתה בחרת, אבל אף על פי כן, יכול להיות גם שאתה לא בחרת את שניהם, רק נדמה לך שאתה בחרת את שניהם. מה שאני בעצם בא לתת פה בנקודת מבט, שבחירה, שאדם אומר, אני בחרתי, הוא צריך לשים לב שבחירה זה תיאור של משהו שקורה על פני יותר מרגע אחד. בחירה זה לא תיאור של רגע. עוד פעם, בחירה זה חוויה. אני ברגע הזה חווה בחירה. אני חווה שאני בוחר. אבל החוויה של הבחירה היא תיאור של חוויה של יותר מרגע אחד. כאשר האדם חווה רצון ואחר כך חווה שהדבר הזה קרה, אז הוא חושב גם כן שהקשר בין הדברים, בין הרצון, דיינו שהתוצאה של מה שקרה, הסיבה שלה זה מה שהוא רצה, אז הוא אומר אני בחרתי לעשות את הדבר. והשאלה נשאלת היא, אחרי שמבינים שזה בעצם נקרא הבחירה, האם באמת זה שאני חווה ברגע אחד שקרה משהו, וברגע לפניו חוויתי שרציתי אותו,
האם, או יותר מזה, אני רק זוכר שרציתי אותו, כי יכול להיות שאני לא רציתי אותו, ורק נדמה לי שרציתי אותו. האם זה אומר שאני באמת בחרתי אותו? האם באמת התוצאה היא תלויה בסיבה? האם אני בחרתי את הרצון? האם אני בחרתי את מה שקרה? אולי שניהם באו ממקום אחר? אולי אין בכלל, אולי זה שניהם הקראים, אין בכלל קשר בין שניהם, ורק נדמה לי שיש קשר בין שניהם. ועל ידי שאדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מבין טוב יותר את הבחירה, ואז הוא חי טוב יותר בשלום עם עצמו. ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת הבחירה החופשית. תודה.